מסכת סוכה דף ט"ו מתניתין. המשנה כעת מדברת על פסול של תעשה ולא מן העשוי. תקרה של בית, למרות שהיא עשויה מעץ, והעץ הוא דבר שגידו לו מן הארץ ודבר שהוא לא מקבל תומה, אבל כיוון שהתקרה הזאת לא נעשתה לשם סוכה, לכן כאשר נרצה להכשיר את הבית הזה לשם סוכה, זה נקרא תעשה ולא מן העשוי. גם אם הוא יגיד עכשיו הבית הזה לשם סוכה, זה תעשה ולא מן העשוי. וזה המשנה כעת תדבר כמו שנראה. אומרת המשנה, תקרה שאין עליה מעזיבה. הכוונה, עשו תקרה ועדיין לא שמו את הטיח מעל התקרה. בשביל לעשות תקרה פעם היו עושים נסרים, חתכות עץ, ומעליהן היו עושים טיח. עכשיו סתם נסרים בדרך כלל הם רחבים 4 טפחים. זה גם צריך להקדים, בהמשך למה שבאנו המשנה לאל. רבי יהודה אומר שבדבר הזה יש מחלוקת של בית שמאי ובית הלל איך לתקן את התקרה שתהיה קשרה לשם סוכה. רבי יהודה אומר, בית שמאי אומרים מפקפק ונוטל אחת מבינתיים. הכוונה כך, ראשית כל הוא צריך להרים את כל הנסרים. לאחר שהוא הרים את כל הנסרים הוא גם צריך להרים אחד מבינתיים ולשים שם סכך כשר. ועל ידי כך הסוכה הזאת תהיה קשרה. ובגמרא יבוהר מה הטעם של בית שמאי שצריך לעשות שתי הפעולות האלו. מילא אנחנו מבינים שמפקפק הכוונה משום שבזה ביטלנו את העניין של תעשה ולא מן העשוי. למה? כי עכשיו הרמנו את הנסרים והנחנו אותם לשם צל, לשם סוכה. אם ככה זה קשר, למה צריך אם כן לקחת אחד מבינתיים? אנחנו נראה בגמרא שבית שמאי גוזרים משום גזירת תקרה. אומרת הגמרא, ובית הלל אומרים מפקפק או נוטל אחד מבינתיים. זאת אומרת, עיקר הגזירה זה רק משום גזירה של איסור משום תעשה ולא מן העשוי. לכן איך אנחנו מבטלים את זה? על ידי פקפוק, מפקפק, או נוטל אחד מבינתיים. כאשר הוא לוקח אחד מבינתיים, כלומר הוא נוטל, שם אחד כן, אחד לא, אחד כן, אחד לא, וישים סכך כשר, על ידי כך זה נקרא עשייה, אין לך עשייה גדולה מזו, על ידי כך הבית הזה כשר לשם סוכה. רבי מאיר אומר שבדבר הזה בכלל אין מחלוקת של בית שמאי ובית הלל, אלא רבי מאיר אומר, או נוטל אחד מבינתיים ואינו מפקפק. זאת אומרת, הפעולה היחידה כדי להכשיר את הבית הזה, זה רק על ידי שהוא ייקח אחד מבינתיים, הכוונה שהוא ירים אחד מבאמצע, כלומר אחד כן אחד לא, ישים סכך כשר, ולא יעזור העניין של פקפוק, כלומר גם אם הוא מפקפק זה עדיין לא יכשיר את הסוכה. ואנחנו נראה בגמרא את הטעמים של רבי יהודה ושל רבי מאיר. אומרת אמרה הקדושה, בשלמה בית הלל טעמה הוא משום תעשה ולא מן העשוי. מובן מה שבית הלל אמרו שמפקפק הוא נוטל אחד מבינתיים, אז איך אנחנו מבטלים את זה? את האיסור של תעשה ולא מן העשוי, על ידי שהוא מפקפק, הכוונה שהוא מרים את הנסרים, מניח אותם חזרה לשם צל, לשם סוכה, או נוטל אחד מבינתיים, וזה בעצם העשייה, שעל ידי כך הוא מבטל את התעשה ולא מן העשוי. אומרת הגמרא, אם מפקפק עביד למעשה, אם נוטל אחד מבינתיים, עביד במעשה, ועל ידי כך זה נקרא מעשה לשם סוכה, וזה קשר. אלא בית שמאי, מה הייתה המאיר? אומרת אמר בית שמאי שאומרים שצריך לעשות את שני הפעולות ביחד, מה הטעם שלהם? אם משום תעשה ולא מן העשוי, באחד הסגי, אם הסברה שלהם זה רק עניין של תעשה ולא מן העשוי, אז אחת מן הפעולות כמו שאמרו בית הלל מספיק, או שיפקפק, או שיטול אחד מבינתיים, וזה מספיק, מדוע צריך את שניים? ואם משום גזירת תקרה, ואם הטעם שלהם זה רק משום גזירת תקרה, כמו שכבר הזכרנו, שגזרו חכמים ואסרו לסכך בנסרים, אפילו אם תרצה לסכך בנסרים לשם סוכה, אסרו, ולכן גם כן אסרו לאותה אדם לשבת בבית, למרות שהוא פקפק, אומרת הגמרא, ונוטל אחד מבינתיים, סגי, מספיק שירים אחד מבינתיים, ועל ידי כך בעצם הוא יבטל את התקרה, כמו שכבר למדנו לאל, איך הוא יבטל את זה, על ידי שהוא ירים אחד מבינתיים, וזה תלוי אם יש פה בעצם נסר של 4 טפחים, הוא יצטרך לשים בפנים סכך כשר, ועל ידי כך בעצם הוא יוכל לשבת רק באמצע הסככים, כמו שנראה לכמה מדף י"ח, וכבר ביארנו את הדבר הזה. אבל בכל אופן, אומרת הגמרא הקדושה, מה הטעם של בית שמאי? מתרצת הגמרא, לעולם משום גזירת תקרה. כלומר, בית שמאי אומרים, כל הבעיה שלנו לשבת בבית זה רק עניין של גזירת תקרה. למה? כמו שהזכרנו, כיוון שסתם נסר הוא רחב 4 טפחים, לכן העניין הוא גזירת תקרה. אומרת הגמרא, ואחי כאמרי, כך בית שמאי אומרים. אף על פי שמפקפק, למרות שהרמת את כל הנסרים והנחת אותם חזרה לשם סוכה, עדינו, אין נוטל אחד מבינתיים, אין, אין לא, לא. כלומר, אם הוא יעשה את הפתרון של לקחת אחד מבאמצע, כלומר, נסר אחד כן, נסר אחד לא, וישים כמובן סכך כשר, זה בסדר, ואם לא, לא יעזור. שאתם מה השאלה, יאחיהם הסיפה, תגיד מה שכתוב בהמשך המשנה. רבי מאיר אומר, נוטל אחד מבינתיים, אבל לא יפקפק. אם ככה, לפי הסברה שכעת הסברת, רבי מאיר,
היינו בית שמאי, כלומר זה מה שבית שמאי אמרו, כלומר מה שרבי יהודה אמר בשם בית שמאי, מה ההבדל בין רבי מאיר לבין בית שמאי? אמרת הגמרא, אחי כמה, כך כוונת רבי מאיר לומר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בדבר הזה, אלא גם בית הלל סוברים כמונו, כלומר הכוונה כמו רבי מאיר, שצריך להרים אחת מבינתיים ולא יעזור פקפוק, למה? כיוון שהם גוזרים גזירת תקרה. שואלת הגמרא שאלה על דברי משנתנו. מה המשנה שלנו באה להוסיף על פני מה שלמדנו במשנה לעיל בדף י' ד'? הרי המשנה שלנו היא מדברת על גזירת תקרה, המשנה בדף י' ד' גם מדברת על גזירת תקרה, זה שואלת הגמרא מה יקמה שמלן? דרבי מאיר אית לגזירת תקרה ורבי יהודה לית לגזירת תקרה, כלומר זה המחלוקת ביניהם שהמשנה באה להשמיע לנו, אומרת הגמרא והפליגו בחלזימנה, הרי ראינו כבר לעיל בדף י' ד' במשנה שרבי מאיר ורבי יהודה כבר נחלקו בדבר הזה, אומרת הגמרא מדוע צריך עוד פעם לחזור על זה, לתנן כך ראינו במשנה לעיל בדף י' ד' מסככים בנסרין דברי רבי יהודה ורבי מאיר אוסר, מדוע המשנה חוזרת על זה שוב פעם, אומרת הגמרא הקדושה כך, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן רשע בנסרים משופים מסכינה, ומשום גזירת כלים נהגו בה. אומרת הגמרא כך, רבי חייא בשם אבא רבא בשם רבי יוחנן בא להסביר שהמשנה הקודמת בכלל לא מדברת על גזירת תקרה. לא כמו שביארנו אותה בגמרא לעיל, אלא היא מדברת על גזירת כלים. מה הכוונה גזירת כלים? שם מדובר בנסרים משופים, הכוונה זה נסרים שאין בהם ארבעה טפחים, רק שאיפו אותם, כלומר הכינו אותם לצורך הכינת כלים, אבל עדיין לא עשו מזה כלי. אבל זה בכל אופן זה נקרא נסרים משופים, וזה המחלוקת בין רבי מאיר לבין רבי יהודה. מה הדין בכאלו נסרים שאין בהם ארבעה? האם אנחנו גוזרים גזירת כלים, שמא תבוא וצקח בכלים ממש, זה פסול לסיכוך, או לא? אומרת הגמרא, זה המחלוקת ביניהם. אומרת הגמרא, שלדעת רבי יהודה אין לו גזירת כלים, ורבי מאיר יש לו גזירת כלים. אומרת הגמרא, עולה רבי יהודה אמר רב, דאמר, סיכך בחיצים זכרים כשרה ונקבות פסולה, ולא גזר זכרים עתו נקבות, אך הנמי לא נגזר נסרים משופים עתו כלים. שואלת הגמרא שאלה. לעיל כבר למדנו את הדין של החיצים זכרים. מה הכוונה חיצים זכרים? כלומר חיצים הכוונה זה מין כלי, זה מין עץ שבראשו ישימו ראש של חץ, כלומר זה עץ חלק, בראשו ישימו ראש של חץ. איך עושים את אותו חץ? עושים בראש המקל, בראש אותו עץ הזה, עושים לו חור ושמים בפנים ראש של חץ. ועל ידי כך אפשר גם כן לראות את אותו חץ. בכל אופן כך למדנו לעיל. אם הוא סיכך את הסוכה בחיצים זכרים. מה הכוונה חיצים זכרים? זה שעדיין עוד לא עשו להם את הנקב, כלומר אין לזה עדיין בית קיבול, למרות שזה משויף וזה מוכן לעשות ממנו חץ, אין חשש. כלומר מותר לסכך בזה את הסוכה, כי סוף כל סוף זה פשוטי כלי עץ, זה לא מקבל טומאה. ושם ראינו שרב יהודה המערב לא אמר שגוזרים בנקבות התוזכרים. מה הכוונה חיצים נקבות? נקבות הכוונה כשכבר עשו להם את החור בראש המקל הזה, שכבר אפשר לבוא להכניס את אותו חץ. שם אמרנו שאסור לסכך בזה כי יש לזה בית קיבול וזה אסור לפסול לסיכוך מדין תורה. בכל אופן מה אנחנו רואים? שם הרב יהודה המערב לא גזר ואמר לך שאל תסכך בחיצים זכרים, שמא תסכך בחיצים נקבות. ולמרות שמה? שחיצים זכרים זה כמו נסרים משופים, ואנחנו יודעים שתמיד שרבי מאיר גוזר גזרה, הלכה כרבי מאיר בגזרותיו. ואם כעת ביארנו שהמשנה לעיל בדף י' ד' אומרת ש... מדובר שאסור לסכך בנסרים לדעת רבי מאיר משום גזרת כלים, כפרנה נסרים משופים, אז למה רב יהודה המערב אמר שמותר לסכך בחיצים לזכרים והוא לא גזר זכרים עתו נקבות? משמע מפה שזה לא הסברה של המשנה הקודמת, אלא הגמרא כעת מבארת את הביאור במשניות כך. על כוכרה אחרי שהפליגי בגזירת תקרה וסייף הפליגי בגזירת תקרה. כלומר שני המשניות מדברות על גזירת תקרה. מפליגו בתרתי זימנה, למה לי? מדוע פעמיים צריך את המחלוקת של גזירת תקרה? אומרת הגמרא, סייפה. רבי יהודה דקה אמר לרבי מאיר, עמי כעשרת בין נסרים. כלומר, פה בסיפה, אנחנו הבאנו את המשנה הזאת שוב פעם, כדי להבין את הדו-שיח בין רבי מאיר לבין רבי יהודה. בא רבי יהודה אומר לרבי מאיר, אתה במשנה הקודמת גוזר גזרת תקרה, הרי זו סברת בית שמי. אומרת הגמרא, אי סברה לבית שמי יהודה יתלו. ובית הלל, לא. כלומר, מה אתה בא פוסק על החקדה בית שמי? ככה שואל רבי יהודה את רבי מאיר. משיב לו רבי מאיר על הדברים, ואמר לו רבי מאיר, לא נחלקו בית שמי ובית הלל בדבר הזה, אלא גם לדעת בית הלל, אסרו נסרים משום גזירת תקרה. אז בכל אופן, המשנה הזאת באה כדי ללמד אותנו את הדו-שיח בין רבי מאיר לבין רבי יהודה. אומרת רמה כעת, יש לבאר את המשניות כך. כמו שכבר הסברנו במשנה ואמרנו, שסתם נסר ששמים אותו בתקרה של בית הוא בדרך כלל רחב ארבעה טפחים.
לאל בדף י' ד' ראינו מחלוקת רב ושמואל, איך לבאר את הנסרים שם. שלפי רב בדעתו של רבי יהודה, הדין הוא שלעולם אין גזירת תקרה, אפילו בנסרים שרחבים מאוד. ולפי רבי מאיר, ברגע שהנסר הוא כבר רחב ארבעה, יש בו גזירת תקרה. ככה ביארנו את רב. שמואל ביאר את המשנה, שאין מחלוקת אם הנסרים יותר רחבים מארבעה, לכולם יש גזירת תקרה. ואם הנסרים פחות משלושה, ודאי שמותר. מתי המחלוקת ביניהם? בין שלושה לבין ארבעה. שלדעת רבי מאיר, ברגע שזה רחב ברוחב של שלושה טפחים, זה כבר אסור, יש בזה גזירת תקרה. לדעת רבי יהודה, גם אם זה רחב ברוחב שלושה טפחים, אם זה עדיין לא רחב ארבעה טפחים, מותר לסכך בזה. כעת אומרת הגמרא, איך נבאר את המשנה שלנו? ניחא, אומרת הגמרא, לרב דאמר מחלוקת בשש בין ארבעה, דרבי מאירית לגזרת תקרה, ורבי יהודה לת לגזרת תקרה, ולכן לפי דעתו, בתילל מתירים את התקרה על ידי פקפוק, כמו שראינו, מפקפק ונוטל אחד מבינתיים. כלומר, למרות שנסרים של בית בדרך כלל הם רחבים ארבעה, איך אתה מתיר את אותו הבית? תרים את כל הנסרים, ועל ידי כך הבית הזה הפך להיות מותר בתור סוכה. אומרת הגמרא, אלא לשמואל דאמר, בשאין בהם ארבעה מחלוקת, אבל יש בהם ארבעה דברי הכל פסולה. סייפה, אומרת הגמרא, המשנה שלנו, שמדובר בנסרים שיש בהם ארבע, כמו שביארנו, כי מסתם הנסרים של תקרה של בית, יש בהם ארבע טפחים, במאי פליגי, כלומר, במאי נחלקו רבי מאיר ורבי יהודה, כלומר, למה לדעת רבי יהודה מותר, כלומר, בית הלל מתירים את התקרה הזאת שיש בה ארבע, הרי שמואל אמר בדעתו של רבי יהודה, שבכלל אין מחלוקת בזה, אם זה יותר רחב מארבע, יותר רחב מארבע, כולם עושרים. פה אנחנו רואים שרבי יהודה בדעת בית הלל אומרים, שאם עשינו פקפוק, מותר לשבת בכזה בית. אומר דרמה כך, בביטולי תקרה כמפליקי. הכוונה בזה ככה, באמת מדובר פה, כשלא היה פה תקרה, הוא בא כעת לסכך בנסרים שיש בהם ארבעה של סוכה, גם לדעת רבי יהודה, הדין הוא שהסוכה תהיה פסולה משום גזירת תקרה. כלומר, המשנה הקודמת מדברת ככה, אם כעת אתה בא לסכך בנסרים שיש בהם ארבעה, אסור לך לסכך, בשום אופן. פה המשנה שלנו מדברת לגבי לתקן בית. כלומר, יש פה בית, שהבית הזה אני רוצה להפוך אותו לסוכה. וזה בעצם המחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר. בביטול תקרה כמפליגי. כלומר, במקרה שכבר יש תקרה ובאתי לבטל אותה, פה נחלקו רבי מאיר ורבי יהודה, ולמרות שהנסרים רחבים ארבע. אומרת הגמרא, מור סבר בטלה באחי. כלומר, רבי יהודה אומר שלדעת בית הלל, ברגע שאתה מפקפק את הנסרים, אז הדין הוא כבר ביטלת את התעצב למין העשוי, אתה מוכיח שאתה יודע שתקרה של בית זה דבר שהוא פסול, אין לנו מקום לגזור גזרת תקרה. לא בכך גזרו חכמים גזרת תקרה. מתי אני חושש? כאשר אתה בא לך תחילה לסכך בנסרים. אם כבר יש לך בית, ואתה רוצה לבוא לשנות את הבית לשם סוכה, ואתה מפקפק, אין לנו שום בעיה בדבר הזה, לא גזרנו גזרת תקרה באחי, ולמרות שנסרים רחבים ארבע. אומר סבר, רבי מאיר אומר, באחי לא בטלה. כלומר, גם אם אתה מגלה בדעתך, ואתה אומר, אני יודע הלכות סוכה, אני רוצה לבטל את הבית שלי ולהפוך אותו לסוכה, אפילו אחי, עדיין גוזרים בזה גזירת תקרה. אז אם ככה, המשנה שלנו בעצם נחלקו לדעת שמואל במחלוקת חדשה. האם אפשר לבטל את הגזירה שגזרו חכמים בשום גזירת תקרה או לא? שלדעת רבי מאיר, אי אפשר לבטל את הגזירה הזו? ולדעת רבי יהודה, ולדעת בית הלל, אפשר לבטל את הגזירה הזו. משנה. המקרה סוכתו בשיפודין. הכוונה, אדם סיכך את הסוכה שלו בשיפודים. שיפודים זה מתכת שזה פסול לסיכוך כידוע. או בארוחות המיטה. הכוונה ארוחות המיטה זה הקורות עץ של צידי המיטה שהוא שם אותם, שגם זה פסול. למה? משום שזה פעם היה כלי. ואנחנו נראה בגמרא מה הטעם שזה עדיין פסול. הרי סוף כל סוף זה פשוט כלי עץ. אם יש רווח ביניהם כמותן כשרה. כלומר, אם אנחנו נתנו, למשל דוגמה, את אותם קורה של המיטה שמנו אותה לסוכה, ושמנו אוויר ביניהם בדיוק באותו רוחב, על דרך משל, אם אותה קורה של המיטה רחבה טפח, שמנו אוויר טפח, וכן על זה הדרך עוד פעם, ארוחות המיטה טפח ועוד פעם אוויר טפח, וככה בעצם יש לנו אווירים של טפח וארוחות המיטה של טפח. ואז מה יוצא פה? אנחנו באותו טפחים, אנחנו נשים שם סכך כשר. ולמרות שכעת יש לנו בעצם 50% סכך כשר, 50% סכך פסול, איך אפשר להכשיר כזו סוכה? יבואר בגמרא. אותו דבר גם כן לגבי שיפודים. אדם שם שיפודים על הסוכה שלו. על דרך משל, נגיד דוגמה, אם אותו שיפוד הוא רחב אצבע, אז אנחנו נשים שיפוד ורוחב אצבע. שיפוד ורוחב אצבע, ובאותם רווחים אנחנו נבוא ונניח עליהם
בסכך כשר, והסוכה הזאת תהיה כשרה. אם יש רווח ביניהם כמותן, כשרה. וכמו שאמרנו, הדבר הזה בוער בגמרא. החוטט בגדיש. אדם שחוטט בערמה של קש, גש, קש, הכוונה זה גדיש, ששמו אותו כדי לייבש את התבואה, וכידוע, שכאשר הוא יעשה ככה, זה נקרא תעשה ולא מנסוי, כמו שכבר ביארנו את זה לאל, אז עדינו, אם הוא חוטט בגדיש לעשות לו סוכה, אינה סוכה. למה? כיוון שזה שוב פעם, זה תעשה ולא מנעשוי. כי איך הגג נוצר לך? אתה לא עשית את הגג, אתה חטטת, והגג נהיה מאליו, זה נקרא תעשה ולא מנעשוי, זה פסול. אומר דוגמה הקדושה, גמרא, לימטה וטיובטה דרבונה בראי דרב יהושע. כלומר, בוא נאמר שהמשנה שלנו היא תהיה כסתירה לדבריו של רבונה בראי דרב יהושע, שהוא דיבר במסכת עירובין. דאיתמה, נאמר, פרוץ כעומד. מה הכוונה פרוץ כעומד? כאשר עשו מחיצה כדי לעשות מחיצה לשבת, כדי שנוכל לטלטל. ויש לנו בדיוק פרצה כמו עומד. לא מדובר פה על לבוד. כמובן שאין לבוד. אם היה לבוד, הרי לבוד הרי הוא כמחובר. פה מדובר פה, באופן כזה שמשל דוגמה, יש לנו, נגיד דוגמה, פס ברוחב ארבעה ואוויר ברוחב ארבעה. מה הדין של זה? זה, ברגע שיש לנו פרוץ כעומד בדיוק, אז מה יהיה הדין? האם זה נקרא מחיצה או זה לא מחיצה? אנחנו יודעים שאם עומד מרובה על הפרוץ, אם יש לנו יותר סגור מאשר פרוץ, ברור שזה מחיצה טובה. מה הדין שיש לנו בדיוק חצי חצי? נחלקו בדבר הזה המוראים כמו שנראה כעת. אף פאפה אמר מותר, אפשר לטלטל שם. למה? כיוון שאין שם רוב מחיצה פרוצה, לכן המחיצה הזאת נקראת סגורה, וזה קשר לטלטול. ורבונה ברד רב יהושע אמר, אסור לטלטל באותו מקום. למה? כי סוף כל סוף, המחיצה צריכה להיות סתומה ברובה, ומחיצה כזאת שהיא לא סתומה ברובה לא נקראת מחיצה, אי אפשר לטלטל בכזה מקום. ופה לכאורה, המשנה שלנו שאמרה שאם שמנו, למשל דוגמה שיפודים, ושמנו רווח ביניהם כמותן בדיוק, מה אתה אומר לי? זה כשר. מה שמעים פה? יש לנו 50% סכך כשר, 50% סכך פסול. המשנה שלנו מכשירה את זה. זה נקרא כמו פרוץ כעומד, וזה סתירה לדבריו של רבונה ברי דרב יהושע. אומרת מה התירוץ? אמר לך רבונה ברי דרב יהושע, מהי כמותן בנכנס ויוצא? מה אמרנו? אם יש רווח ביניהם כמותן במשנתנו, הכוונה הזה, זה לא כפשוטו כמותם, זה לא כמו שהסברנו, למשל דוגמה, אם השיפוד רוחב אצבע, אז האוויר גם כן רוחב אצבע, זה לא ככה. אלא השיפוד על דרך משל הוא רוחב אצבע. וכדי שתוכל להכניס שיפוד אחר, זה נכנס ויוצא, הכוונה ברוחב, ברווח. ולכן זה אצבע וקצת יותר, מה יותר פה? שהאוויר שבין השיפודים הוא קצת יותר מהשיפודים. ולכן כאשר אנחנו נניח סכך כשר, יוצא מפה שאותה סוכה צילתה מרובה מחמתה מחמת סכך כשר, ולכן זה כשר. אבל לא מדובר פה ששמת בדיוק אוויר כמו רוחב השיפוד. אומרת הגמרא הקדושה, אנחנו עוברים לדף תדבר עמוד ב', איך אפשר לומר דבר כזה? ואנחנו כעת נגרוס לפי גרסת רש"י. יש גורסים והיה אי אפשר לצמצם, והרש"י גורס והיה אפשר לצמצם. אומרת הגמרא הקדושה, והאפשר לצמצם. מה הכוונה בזה כך? יש קושייה פה, כי המשנה שלנו אמרה, אם יש רווח ביניהם כמותם כשרה. כלומר, אתה אפשר לבוא לדקדק במשנה שלנו, מצד אחד, כמו שהוא אמר, כמותן הכוונה ונכנס ויוצא. אבל אפשר גם כן לבוא ולומר, בתוך משנתנו, שאפשר גם כן להכניס באותו רוחב של האוויר, גם כן שיפוד. דהיינו, אפשר לצמצם ולהכניס שיפוד ביניהם. ואז מה יצא לך פה? יש לך פה עדיין 50% סכך כשר, 50% סכך פסול. אז איך אתה אומר לי? לא, המשנה שלנו מדובר שבנכנס ויוצא. כלומר, שהאווירים הם קצת יותר רחבים מהשיפודים. הרי, סוף כל סוף, אפשר לבוא ולהעמיד שהמשנה שלנו גם אפשר לצמצם, כמו שהסברנו, שזה יהיה בדיוק, ואז יהיה קושייה לרבונה ברד רב יהושע. אמר רב עמי במעדיף, למרות שיש אפשרות לצמצם, רבונה ברד רב יהושע יפרש לך שהמשנה שלנו לא מכשירה באופן שאתה יכול לצמצם, לא. דווקא במעדיף, כלומר, באופן כזה שאתה התכוונת להוסיף ברווח יותר מאשר הברזל, כדי שיהיה לך צילתה מרובה מחמתה יותר מהסכך כשר. וזה הפירוש המשנה שלנו, פירוש המשנה כמותן, כמותן הכוונה בנכנס ויוצא, בדווקא בנכנס ויוצא, לא באפשר לצמצם. אומרת הרמה הקדושה, הרב אמר, אפילו תימה בשאין מעדיף. גם אם תרצה לבוא להגיד, מדובר פה עדיין שאדם עשה את הרווחים בדיוק כמו שהוא עשה את הברזל, כלומר בדיוק פרוס כעומד. אבל איך אפשר לבוא להכשיר את דעת רבונה ברד רב יהושע? אומרת אמר כך, אם היו נתונים שתי, נותנן ערב. ערב נותנן שתי, על דרך משל. כלומר, אם אותם, למשל דוגמה, הנסרים של ארוחות המיטה,
או למשל דוגמה, אותם שיפודים נמצאים לאורך. מה הוא יעשה? הוא יבוא ויניח את הסכך כשר לרוחב. בצורה כזאת, מראה שהוא ישים את זה לרוחב, ודאי וודאי שהסכך הכשר יהיה יותר מאשר הסכך הפסול. ולמרות שסוף כל סוף מי שעומד בתוך הסוכה, שיש לו קצת, מה הצל שלו? הצל שלו 50% מהברזל, 50% מהסכך הכשר, אבל סוף כל סוף. כיוון שעל דרך, למשל, כמו שהסברנו, למשל, הוא הניח את אותם ברזלים לאורך, והוא שם לרוחב את הסכך הכשר, יש לנו פה בעצם ריבוי סכך כשר על פני סכך פסול, ולכן זה מבטל אותם, מבטל את הסכך הפסול, ולכן זה כשר. אבל אם הוא יניח את שתיהם לאורך, כלומר, גם את הסכך הפסול לאורך, וגם את הסכך הכשר לאורך, פה בכזה מקרה, המשנה שלנו תפסול. למה? כי בכזה מקרה יש לנו פה 50% סכך כשר, 50% סכך פסול, וזה פסול. אבל אם הוא יעשה את זה, כמו שאמרנו, את אחד לאורך, אחד לרוחב, באופן כזה יהיה לנו סכך כשר יותר מסכך הפסול. כי למה? כי ודאי וודאי, כדי שתניח את הסכך הכשר, אתה חייב שזה יישאר משני הצדדים על הסכך הפסול. מה יוצא מפה? מי יותר רחב? הסכך הכשר. ולכן הוא יפור ויבטל אותו. ככה סובר רב הונא ברי דה רב יהושע. אומרת אמרה קדושה, או וארוחות המיטה. למדנו במשנה שלנו שאסור לסכך בארוחות המיטה. ארוחות המיטה, אמרנו, זה הצידי אורך, כלומר הקורות אורך של המיטה, שזה אמרנו שזה נשבר ממיטה, וזה עדיין פסול. אומרת אמרה קדושה, לימה מסייע לרב עמי בר תביומי. אומרת אמרה, בוא נסייע מדברי משנתנו לרב עמי בר תביומי. דאמר רב עמי בר תביומי, סיכך בבלעי כלים פסולה. מה הכוונה בבלעי כלים? בבלעי כלים הכוונה שהוא לקח סמרטוטים של כלים שהם פחות משלוש אצבעות על שלוש אצבעות. סמרטוט ממתי הוא קשר לסיכוך? מדובר פה בסמרטוט של פי שתיים, למשל דוגמה שהוא גדולו מן הארץ, והוא רוצה לבוא לסכך את הסוכה בכזה מקרה. מה הדין? למרות שעכשיו זה כבר לא מקבל תומה, למה? כי בגלל שיש פה פחות משלוש אצבעות על שלוש אצבעות, הוא לא מקבל תומה, אבל כיוון שהוא בא מכוח דבר שמקבל תומה, כיוון שהוא היה מקבל תומה מקודם, זה נקרא בלעי כלים, אז הדין הוא שהוא עדיין ממשיך לקבל תומה. וזה אפשר לסייע מדברי משנתנו. מה המשנה שלנו אמרה? המשנה שלנו אמרה, אם הוא סיכך את המיטה בארוחות המיטה, כלומר, הוא סיכך את הסוכה, הוא שם שם ארוחות המיטה. מה זה ארוחות המיטה? זה חתיכות של מיטה, שהמיטה כבר היא לא קיימת, זה כבר נקרא כמו בלעי כלים, זה שברי כלים, וכתוב המשנה שלנו שזה פסול, כי המשנה שלנו אומרת שאתה צריך להרבות סכך כשר על פני הסכך הפסול הזה. ואם ככה, יש פה סיוע לכאורה. אומרת, מה? לא. אפשר לבוא לומר שהמשנה שלנו לא מדברת באופן שארוחות המיטה נשארו לבדן. כי באופן כזה יכול להיות שהם כן קשרים לסוכך. אלא, מה מדובר פה? כדי אמר רב חנן אמר רבי, בארוחה הוא שתי קריים, בקצרה ושתי קריים, החנמי, בארוחה ושתי קריים, בקצרה ושתי קריים. מה מדובר פה? מדובר פה באופן כזה. המשנה שלנו מדברת כמו שרבי חנן בשם רבי ביאר משנה אחרת, שכבר נסביר על מה זה מדובר. מדובר לגבי ארוחה ושתי קריים. מה זה ארוחה ושתי קריים? כמו שאמרנו, ארוחה זה המיטות או הקורות אורך של המיטה. ולאותו קורות אורך יש לו שני רגליים בצד. במה הדין בכזה חלק של המיטה? בכזה חלק בדרך, בצורה של חטא, אותה החלק של המיטה, יש לו דין של מיטה, אפשר להשתמש בזה עדיין למיטה. כמו שנבהר בעמוד הבא, איך אפשר להשתמש בו בתור מיטה, אבל אפשר עדיין להשתמש בו בתור מיטה. אז רבי חנן ברבי ביאר משנה, כמו שנראה לכמן במסכת כלים, בארוחה ושתי קריים, או קצרה ושתי קריים. מה זה קצרה? קצרה זה הקורת רוחב של המיטה. כלומר, בצידי המיטה, ברוחב, יש להם בעצם קורות רוחב. וגם להם יש שתי רגליים מחוברות. אז זה מה שאמרנו רבי חנן ברבי. ארוחה ושתי קריים, קצרה ושתי קריים, יש להם דין של כלי ממש. ולכן זה פסול לסיכוך. אבל לא מדובר פה בארוחות המיטה לבדן. ארוחות המיטה לבדן יכול להיות שהן קשרות לסיכוך, למרות שהן באו ממיטה. אל תוכיח בדברי משנתנו. אומרת הגמרא, ואיך איתמר דרבי חנן אמר רבי, איכן נאמרו הדברים של רבי חנן בשם רבי? אומרת הגמרא דתנן, על מה שלמדנו משנה במסכת כלים, ואנחנו עוברים דף ט"ז למעלה. מיטה מתמת חבילה ומתארת חבילה. הכוונה בזה כך. אם המיטה היא שלמה ונגע בזה טומאה מסוימת, רק אז היא מקבלת טומאה. אבל אם המיטה מפורקת לחלקים ונגע בזה שרץ, הדין הוא שזה לא מקבל תומה. זה נקרא מתמת חבילה. הוא מתאר את חבילה, הכוונה בזה כך. אם המיטה, אז הוא כבר נטמאה, ואני רוצה לבוא ולתאר אותה, להדביל אותה, אז רק כאשר היא שלמה אפשר להדביל אותה. זה דברי רבי אליעזר.
חכמים אומרים מתמת איברים ומתאר את האיברים. כלומר, לדעת חכמים, גם אם המיטה מפורקת לגורמים, אפשר להטביל אותה, וגם אותו דבר אם נגע בזה שרץ, זה מתמה אותה. ואנחנו כבר נסביר את הדברים האלו. מה יהיו? כלומר, מה הכוונה של חכמים? חכמים אומרים שהיא מתמת איברים. מה יכול להיות שאם המיטה מפורקת לגורמים לגמרי, גם היא תקבל תומה? אומרת, מה? זה בא רבי חנן, בא רבי ואמר. אמר רבי חנן, אמר רבי, ארוחה או שתי קריים, קצרה ושתי קריים. כלומר, כמו שביארנו, שזה בעצם הקורות אורך של המיטה, ומחובר לזה שתי רגליים, או קצרה, הכוונה, הקורות רוחב של המיטה, ומחובר לזה שתי רגליים, רק אז, זה מה שכוונת חכמים, מתמת איברים ומתאר את האיברים. אומרת הרמ"א, למה יחזיה? מה אפשר לעשות עם כאלו חתיכות של מיטה? אומרת הרמ"א, למסמיכינו אגודה, ולמיטה ולאיו משדה אשלה. הכוונה בזה ככה. אפשר להשתמש בכזאת, כלומר, כמו החטא הזה, לעשות מזה מיטה. איך אפשר לעשות מזה מיטה? אפשר להשתמש בזה בצורה כזאת. אם הוא יקרב את זה סמוך לקיר, והוא ייתן בין אותה הקורה לבין הקיר בדיוק במידת מיטה, יבוא עם שתי מקלות, עם שתי קורות, ויחבר לאותם הארוחות המיטה, ויבוא ויחבר את זה לקיר. אם ככה, יש לו כבר בעצם מסגרת של מיטה. יחבר את זה לקיר, יש לו מסגרת של מיטה, ואז הוא יבוא וימתח חבלים מן הצדדים, ועל ידי כך בעצם יש לו כבר מיטה מושלמת. אז כיוון שאפשר לעשות מיטה על ידי לסמוך אותו לכותל, ולמתוח לזה חבלים, ולמרות שאנחנו צריכים לחבר עצים ממקום אחר וכדומה, אבל זה כבר דבר שהוא אפשרי לעשות מזה מיטה, וכנראה שגם כן בזמנהם לא היו זורקים כזה דבר, כי אפשר לעשות מזה מיטה בצורה כזאת, לכן זה נקרא כלי שלם, ולכן, זה כוונת חכמים, מיטה מתמת איברים ומתארת איברים. בכל אופן, לדברי משנתנו, גם כן ככה אפשר לבואר את המשנה. מה שהמשנה שלנו אמרה, שאסור לסכך בארוחות המיטה, יכול להיות שמדובר דווקא בקצרה ושתי קריים, וארוחה בשתי קריים, כי מה שזה כלי שלם, אתה לא יכול לסכך בזה. מה הדין כאשר המיטה נשברה לגמרי לגורמים? בדבר הזה, כמו שראינו, רבי טוב יומי, רבי עמי, בר טוב יומי לימד אותנו, שכיוון שזה בא מכלי שלם, זה עדיין אסור לסכך בו. זה עדיין מקבל תומה. כמו שאמרנו בלעי כלים, המשנה שלנו רצה לבוא, הגמרא רצה לבוא לדחות, שאין הוכחה מדברי משנתנו, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.